שלום לכולם, הפעם אני רוצה לבאר, ביקשו ממני לבאר את העניין של ארבעה שנכנסו לפרדס. יש סיפור על ארבעה אנשים שנכנסו לאיזה פרדס, תכף נסביר מה זה אומר. אחד מהם נכנס בשלום, יצא בשלום, השני נכנס וקיצץ בנטיות, השלישי השתגע והרביעי מת, ואני אסביר את העניין. העניין זה כביכול, משל ומשל, על ארבעה אנשים שמנסים להיכנס לפרדס, מנסים כביכול להבין את אלוהים. ואומרים שאחד מהם רבי עקיבא נכנס לשם המצב בשלום, אחד אלישע בן אבויה קיצץ בנטיות, היינו כפר, היה שם עוד אחד בן עזאי הציץ ונפגע, ועוד אחד שמת, לא זוכר בדיוק את השמות. הרעיון הוא, השאלה זה בעצם מה המהות של העניין הזה. קודם כל, ועכשיו נסביר את העניין. אז קודם כל, מה זה נקרא פרדס? ומי שמכיר שם את המושגים, את הסיפור, אז הוא יראה איך הכל מתחבר. מה זה מעשה מרכבה? הם כביכול ניסו להבין את מעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? מעשה מרכבה פירושו רכיבת העליונים על התחתונים. מה זאת אומרת? ללמוד מעשה מרכבה, פירושו להבין איך הבורא מחובר לבריאה. תן לי כמה עשינו כבר, הבורא רוכב על הבריאה, מה שנקרא סולו לרוכב בערבות, הבורא רוכב על הבריאה, על השכינה, שהיא נקראת הערבות, הבורא רוכב עליה, מחובר אליה, מחיה אותה, מהווה אותה, וללמוד מעשה מרכבה פירושו להבין איך האינטראקציה הזאת בין הבורא לבין הבריאה עובדת, שבעצם זה אומר להבין איך נוצר העולם. או במילים אחרות, להבין איך נוצר הבורא, או איך נוצר הבורא, איך נוצר הרצון של הבורא, איך נוצרה הסיבה הראשונה, איך נוצר המסובב הראשון, איך נוצר השינוי הראשון. זה בעצם נקרא ללמוד מעשה מרכבה, כי הבריאה, זאת אומרת, אפשר לומר שהבורא בלי רצון זה החלק העליון, והבורא עם רצון זה החלק התחתון, זה נקרא מעשה מרכבה. איך העין התהווה ליש, איך העין רוכב על היש, איך הם מחוברים אחד על השני, זה נקרא מעשה מרכבה. עכשיו העניין הוא, עכשיו מה העניין? העניין הוא שיש פה כמה בחינות בדבר הזה, ומצד האמת האמיתית, גם רבי עקיבא לא נכנס בשלום ולא יצא בשלום. וגם כל שאר החברים, ותכף מסביר פה את העניין. עכשיו זה נכון שהטיפשים החליטו שרבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. אבל מצד האמת, גם משה אפילו לא נכנס בשלום ולא יצא בשלום. ואני אסביר את העניין, אין לנו די פשוט. כל אחד ואחד שקיים בעולם, יש לו את כל הארבע בחינות האלה בו זמנית. כל אחד ואחד שקיים בעולם, יש לו את כל הארבע בחינות האלה בו זמנית. אני אסביר. להבין את מעשה מרכבה, פירושו להבין את מהות הבורא. כי אם אתה לא מבין את מהות הרוכב, איך תבין את החיבור שלו למרכבה? אתה חייב להבין מהו הרוכב על המרכבה, כדי להבין את חיבור על המרכבה, מה לעשות. ומצד אחד, אילו את הטבע איתי, וגם משה אמר, הרי נדע את כבודך, ולא הצליח לראות את אלוהים, מה לעשות? לא הצליח, זאת אומרת, גם משה לא הצליח לראות את אלוהים. ולכן אף אחד לא נכנס בשלום ויצא בשלום בשלמות. זאת אומרת, מצד אחד, כל אחד ואחד בפנימיות שלו, בנקודה כלשהי, מבין את מעשה מרכבה. מצד האמת, כל אחד ואחד בעולם כבר עכשיו מבין את מעשה מרכבה. בנקודה כלשהי, בתוך האדם, האדם כבר יודע את הכל, יודע את הכל, מבין את הכל, הכל ברור לו, ולכן גם האדם סובל דרך אגב. כי הנקודה הפנימית שבתוכו שמחוברת לבורא, הנקודה של הנכנס בשלום, יצא בשלום, היא זו שמציקה לאדם, היא זו שאומרת לו, למה אתה כל כך סובל? למה אתה לא נכנס בשלום ויוצא בשלום? למה אתה לא מבין שהכל אחד? ויש את שאר השלוש בחינות שהן בעצם אותו בחינה, כי רשעים בחייהם קוראים מתים, והאפיקורס, שזה בעצם אומר שההוא שקיצץ בנטיות, הרי למה הוא קיצץ בנטיות? כי הוא ראה את מטטרון, הוא ראה אותו יושב, ואז הוא ערבב אותו לאלוהים. מה זה אומר? כי אלוהים כביכול הוא השכל שמעל השכל. אבל אלוהים ברא את מטטרון שינהל את העולם, שהוא בעצם המטה האלוהים, הוא בעצם הטבע, הוא בעצם השכל האנושי.
ואלישע בן אבויה לצורך העניין ניסה להבין, עוד פעם זה רק באנלוגיה, כי מצד אמת אף אחד מהם לא מצא את התשובה. זאת אומרת, לא ניתן את הקרדיט לרבי עקיבא כי הוא לא מצא את התשובה, ולא ניקח את הקרדיט לאף אחד אחר כי כולם כבר יודעים את התשובה. והעניין הוא שמה זה מרמז פה הבחינות האלה? ברגע שבן אדם רוצה להבין את מעשה מרכבה, הוא צריך לנסות להבין את זה בשכל שמעל השכל. אבל ברגע שאדם מנסה להבין, הוא רואה את מטטרון מולו, הוא בעצם רואה את השכל שבו מתנהל העולם, כי מטטרון דרכו מתנהל העולם. ברגע שהאדם מגיע לשכל האנושי, והעולם מתנהל בשכל האנושי, ואז הוא נכנס בשכל האנושי, אז הוא עושה החלפת רשויות. הוא לא קולט שמעל השכל האנושי יש עוד משהו. ולכן בעצם הוא נקרא קיצץ בנטיות. למה? כי מי שחושב שהשכל האנושי הוא תכלית הכל, הוא בעצם כופר בעיקר. כי מה השכל האנושי? יש עוד שכל, השכל האנושי, השכל של אלוהים, שהוא השכל האמיתי. ולכן זה בחינה אחת. מה יש פה בחינה אחת? כי ברגע שהאדם לא מתחבר לשכל הגדול יותר, שזה נקרא השכל הנקנה, השכל הגדול יותר, השכל הנצחי, השכל של אלוהים עצמו, ברגע שאדם לא מתחבר לשכל הזה, אז יש לו את השלוש בחינות. הוא גם רשע, קיצץ בנטיות, כי הוא מפריד בין הבורא לבין הבריאה, בין השכל לבין מה שיש מעל השכל. הוא גם מת, כי רשעים בחיים קוראים מתים. והוא גם משוגע, כי הוא משוגע, כי מצד האמת, כל מי שלא מבין שהשכל שלנו מחובר לשכל שמעל השכל, הוא בעצם משוגע. ולכן כל הארבע בחינות האלה יש אותן בתוך כל אחד ואחד. אלא מה? שמי שזוכה להיכנס בשלום ולצאת בשלום, ואיך בן אדם יכול להיכנס בשלום ולצאת בשלום, איך יכול להיכנס? על ידי שהוא משתמש בשכל שלו יותר ויותר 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 ויותר, כי מה שקרה שם אצל אלישע, שהוא ראה את מטטרון, וזהו, וחזר על עקבותיו, וכפר, ואמר יש שתי רשויות, וקיצץ בנטיות. אבל מה הוא היה צריך לשאול? מה אלישע בן אבויה היה צריך לעשות כדי, לא בסיפור, ברמת הסיפור, מה הוא היה צריך לעשות כדי לצאת בשלום? הוא היה צריך לשאול את השאלה הבסיסית, אבל מי ברא את מטטרון? נכון שיש את מטטרון, אבל מי ברא אותו? ואם אלישע בן אבויה היה שואל מי ברא את מטטרון, אז הוא ממילא היה נכנס בשלום ויוצא בשלום. אבל מאחר שהוא ראה שזה באנלוגיה אלינו, אם האדם היה שואל מי ברא את הרצון שלי, הוא היה מבין שלו בחירה. הוא לא היה מקצץ בנטיות ואומר יש אלוהים ויש לי בחירה, זה נקרא לקצץ בנטיות, אתה מפריד את הנברא מהבורא. כי למה האדם חושב שיש לו בחירה? כי הוא לא שואל מי ברא את הבחירה, מי ברא את הרצון, מי עכשיו בורא את הרצון. יש בזה עמקויות. בכל מקרה, האדם שלא חוקר כל דבר מה הסיבה, אז הוא בעצם מפריד את הבורא מהבריאה. זה בעצם נקרא לקצץ בנטיות. ואז בעצם זה הופך אותו להיות משוגע, כי הוא לא שואל הלוגיקה חלק ממה היא וכו' וכו'. ובחטא הזה בעצם חוטאים כולם, כי הדת, אחד האיסורים הגדולים ביותר של הדת, מה אחד הדברים הכי חמורים בדת, זה לשאול מי ברא את אלוהים? מי ברא את אלוהים? עכשיו, מי ברא את אלוהים, איך נברא אלוהים, איך נוצר רצון של אלוהים, מה זה אלוהים וכו' וכו'. אלא מה? שעד שהאדם לא יבין מה זה אלוהים, אין לו שום סיכוי להבין איך העולם הזה עובד. כי העולם הזה מתהווה מאלוהים. ואם לא תבין מה זה אלוהים, איך תבין איך העולם עובד? הרי את מהות הדבר אתה לא מבין. אז איך תבין איך העולם עצמו עובד אם אתה לא מבין בכלל את מהותו של העולם? ולכן, וגם משה עצמו, שהוא אמר ראה נא את כבודך, מה היה הטעות שלו? הוא בכלל, הוא אפילו את אלוהים הוא לא ראה. אבל הרעיון הוא שגם אם הוא היה רואה את אלוהים, הוא היה צריך לשאול במי ברא את אלוהים, במי ברא את אלוהים, עד שהוא הגיע לראשון. ואיך תדע שהגעת לראשון? ברגע שלא תהיה לך שאלה, איך תדע שהגעת לראשון? זאת אומרת, כל זמן שאפשר לשאול מי אמר שזה הראשון, גם אם יש תשובה, סימן שעוד לא הגעת לראשון. תשאל, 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 וגם אם אין תשובה, תמשיך לשאול. עד שבסופו של דבר תגלה משהו מעניין. משהו מאוד מעניין. שהשאלה תתהפך לתשובה, ואז תקבל שכל חדש, והשאלה בכלל תהיה תשובה. בשורה התחתונה. ולכן האדם סובל. למה הוא סובל? כי יש בתוך כל אדם ואדם את השכל
של הנכנס בשלום ויצא בשלום, כי כל אחד בתוכו מחובר לאושר האינסופי, כי נכנס בשלום ויצא בשלום זה אושר אינסופי. והרעיון הוא שכדי לחיות בעולם הזה, לשם כך צריך את כל הארבע בחינות. אתה לא יכול רק להיות בנכנס בשלום ויצא בשלום. אתה צריך שגם יהיה לך אפיקורסות, אתה צריך לקצץ בנטיות, אתה צריך לקצץ בנטיות, אתה צריך להיות מת ואתה צריך להיות משוגע. בן אדם כדי לבחור בחירה, אני נגיד עכשיו משוגע, למה אני משוגע? כי אני מסביר משהו, למה אני מסביר משהו? כי אני חושב שאם אני אסביר אותו יהיה יותר טוב, ורק משוגע חושב שיש יותר טוב ופחות טוב. זאת אומרת, אבל בזכות השיגעון, בזכות זה אני יכול לדבר. וצריך את כל הבחינות האלה. ולמה אני עכשיו כופר באלוהים? כי אם אני מנסה להסביר משהו, ואני חושב שיהיה יותר טוב, זאת אומרת שאני כופר בכך שאלוהים עושה כבר טוב. אלא מה? שצריך את כל הבחינות. אבל אם בן אדם מבין איך הדברים האלה עובדים, אז השלוש בחינות של מת, משוגע וכופר, שלושה מתמתקות אצלו, ואז זה נקרא זכה נעשה לו סם חיים. אבל שזה נקרא שקליפת נוגה מתקנת ביום שבת. אבל אם לא זכה, אז נעשה לו סם המוות. ובשורה התחתונה, ועכשיו אני אסיים בסיפור, מה שרבי נחמן מספר, הוא מספר את זה בסיפור על הבן מלך ובן השפחה שהתחלפו בסיפור המעשיות. מה שהוא מספר שהגן, שכל מי שהיה נכנס לגן היו מרביצים לו, ואף אחד לא הצליח להיכנס לגן הזה. והיה שם איזה ברדק מאוד רציני בגן הזה. ומה שקרה זה שהבן מלך, שחשב בטעות שהוא בן שפחה, הוא פתאום קיבל שכל, והוא קלט שבכל פעם שהוא נכנס לגן, הוא צריך לעמוד ליד התמונה של אותו מלך שבימיו היה שלום. ומי שמכיר את הסיפור, מכיר את הסיפור. והנמשל של הסיפור הוא שכאשר האדם רוצה להיכנס לגן החוכמה, לגן עדן, כי גן עדן זה לא מה שדתיים חושבים גן עדן, גן עדן פירושו שהחוכמה העילאה מחוברת לחוכמת התאה. כאשר האדם מחבר את השכל שלו לשכל של אלוהים, דהיינו שהוא חווה את הנפרדות דרך האחדות כמו שאלוהים חווה, זה נקרא גן עדן. וכאשר האדם רוצה להיכנס לגן עדן, אז מרביצים לו, מי מרביץ לו? השיגונות שלו, השכל של האדם מרביץ לו, מתעלל בו. מה שאדם צריך לעשות זה לרוץ ולעמוד ליד אותו מלך שהיה בימיו שלום. שמה זה המלך שהיה בימיו שלום? הכוונה השכל של לפני הבריאה. כי לפני הבריאה היה שלום, הכל היה אחד. דהיינו, כאשר האדם מתעמק בנושאים האלה והוא לא מצליח להבין את הפרדוקסים של איך אלוהים צמצם את עצמו וכו' וכו', הדרך מילוט מהשאלות האלה זה לברוח למלך שאצלו היה שלום. דהיינו להבין שמצד אמת זה בכלל אחד, ורק השכל המוגבל לא מצליח להבין את האחדות, ולכן יש שאלה. ושיהיה לכולם, וכאשר האדם בורח לאותו מלך שהיה בימיו שלום, דהיינו חוזר לבחינה של מעל הזמן, ולבחינה של לפני הבריאה שזה שלום אמיתי, אז הוא נכנס בשלום לגן, יוצא בשלום וחוזר להיות המלך. אני אוסיף פה דבר. כי הבן מלך והבן שפחה שהתחלפו בסוף הסיפור אצל רבי נחמן, הוא בעצם לא סיפר מה קרה לאבא שלו. מה קרה עם אבא שלו. ומה שבעצם קורה, נקצר את זה בקצרה, שהבן מלך והבן שפחה שהתחלפו, מה זה בכלל? הכוונה היא שהיה מלך אחד, שזה אלוהים, שהוא עצמו השתגע, אלוהים עצמו השתגע, המלך עצמו השתגע, והמלך עצמו לא ידע אם הוא בן מלך או בן שפחה. ובסופו של דבר הוא חזר למה שהוא היה באמת, דהיינו חזר להיות מלך. זאת אומרת שהבן מלך שחזר להיות מלך, הכוונה שזה המלך עצמו שחשב שהוא בן שפחה, הוא עצמו חזר להיות מלך. ושיהיה לכולם, ואז מה זה בן שפחה? שהוא ישר עבד, בן שפחה הכוונה בריאה, שהיא כפופה לך, לא אתה כפוף לבריאה, הבריאה כפופה לך, ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות אמיתית באמת. תודה.